בממלכה קסומה הושמע פתח תקווה, הכל היה מוש ויפה, עד שזה קרה. אני הוא, היא, הדר גמל. יש לכם יום אחד לבחור, אני אוכל אתכם, או שאשמיד את כל כוח הכבידה בעולם. מוהה. חייבים למצוא דרך לברוח מפה ולנצח את המפלצת, אומייגאד, לא יהיה כוח כבידה. איך נעשה את זה? אל תשכח שידע הוא כוח. אולי כאן אצל הדוקטור נוכל למצוא את התשובה. המפלצת אכלה אותו, מה נעשה? אבל כיף לי שיש כוח כבידה, אני לא רוצה שתרגמל תשמיד אותו. כוח הכבידה פועל בין גופים שונים ואחראי על משיריתנו לכדור הארץ. הוא פועל כאילו כדור מסיבי שמונח על משטח גומי מתוח. באזור שבו הכדור מונח נראה כיפוף במשטח. אם נזרוק גולה, בדומה לכל עצם של כדור הארץ, כולל אותנו, על משטח הגומי, הגולה תתגלה לכדור. זו דרך להדגים כיצד פועל הכוח הכבידה, על פי איינשטיין. תחשוב מה יקרה כשכל הכבידה זה עליהם. אבל אנחנו לא יכולים לדמיין את זה כי אנחנו מכדור הארץ, אז אין ברירה, צריך לנסוע לחלל! לחגור חגורות! שלום מלכת חלל, באנו לגלות מה קורה למגניבים כמונו בלי כבידה. כי דרגמל המפלצת מאיימת להשמיד את כל הכבידה שבכדור הארץ. באתם למקום הנכון. אני חוסר הכבידה. אם לא תלכו מפה, רקמת העצם שלכם תאבד ממסתה בקצב כפול פי כמה מכדור הארץ, ותהפוך לשבירה, והמפרקים שלכם ייפגעו. עכשיו הבנתי את התוכנית של המפלצת. היא תשמיד את כוח הכבידה כדי שהעצמות שלנו יישברו והיא תוכל לאכול אותנו. מכיוון שבמצב של חוסר הכבידה לא פועל לחץ על תקרת העצם. בחלל לאסטרונאוטים פנים נפוחות. וגם לך נתנו. זה מפני שבדרך כלל הכבידה גורמת לנוזלים בגופנו להצטבר בחלקו התחתון. הם זורמים אל לב המוח בעזרת מערכות שנדעו לעשות זאת. אבל מערכות אלו ממשיכות לעבוד גם בהיעדר כבידה, וגורמות לנוזלים להסתבר גם בחלקו העליון של הגוף. וזה עוד לא החלק המסוכן לנתן. ההצטברות נוזלים בפלג הגוף העליון ממיתה את זרימת הדם אל הלב והשריר מתנוון. וואו, אסור לנו לבזבז את הזמן. בואו נחזור לכדור הארץ. חייבים למצוא את הגרגמל. לחגור חגורות! בני האנוש האלה כנראה יבטלו את הגרביטציה. בוא נראה למי הרסתי עבודת חיים. בתורת היחסות הכללית שלו טען אלברט איינשטיין כי תופעת הכבידה נובעת מיקום מרחב זמן. מרחב זמן? מה זה? מרחב זמן או רצף מרחב זמן הוא המרחב הארבע-ממדי שכל נקודה בו מציינת אירוע המתרחש. כל מסה גורמת להתעגמותו של סביבת מרחב הזמן באופן פרופורציוני לגודלה. פיו, סוף סוף הגענו לבית של המפלצת. הנה את מפלצת. למה את עושה את זה לכולם? את סתם יצור מגעיל ורשע. לא נכון, אין לך איך להוכיח כלום. אני לא, כולם תמיד קראו לי מכוערת ומטומטמת, ואז רק רציתי להיות חשובה וחכמה, והם רק עינו בי. אל תדאגי מפלצת, אנחנו נהיה חברים שלך. וכך, שתי הגיבורים והמפלצת נהיו החברים הכי טובים, והעיר פתח תקווה שוב הייתה עיר נפלאה ובטוחה. הסוף. או שלא?